אתה אומר למישהי, נגיד מה, תן דוגמה, אתה משפט? לא יודע, לא... אני לא פה. איזה משפט, לדוגמה, אתה יכול לומר לבן אדם ולשלב את המילה דוגמה בתוכו? כל משפט. תן דוגמה. לדוגמה אנחנו יכולים לנסוע אבל תקשיבו משהו, המילה דוגמה, מה שאני בעצם מנסה לומר, שהמשמעות של המילה דוגמה היא בעצם פוטנציאל. יש לנו בפועל ובכוח, פוטנציאל וממשי. הדוגמה, מצד אחד מה שהיא נותנת, שהיא לוקחת דבר מופשט והופכת אותו לממשי, מטרת הדוגמה הבסיסית היא, או המטרה הבסיסית של נתינת דוגמה, היא לצורך המחשה. במקום שנדבר איתך בצורה מופשטת, בוא ניתן לך דוגמה ממשית, אוקיי? אבל דבר נוסף, המילה דוגמה, היא בעצם מדברת על משהו שהוא אופציונלי מתוך כמה אפשרויות. זאת אומרת, מישהו לדוגמה ככה וככה, אתה בעצם מביא לו מסר סמוי, יש עוד אופציות כאלה. נגיד, אם יהיה לך כסף, תוכל לעשות הרבה דברים שאתה רוצה, לדוגמה תוכל ככה וככה. אז דבר ראשון, יש פה כמה מסרים. אחד, זה בעצם לקחת משהו אבסטרקטי, ואמרת לו לדוגמה, הנה, אני אתן לך דוגמה. אבל דבר נוסף, שאתה אומר לו לדוגמה ככה וככה, אתה בעצם מביא לו מסר, זה רק דוגמה. אבל יכול להיות עוד הרבה כאלה, זה רק דוגמה אחת מיני רבות. אפשר להתפוס אותך. לא, אני אומר עוד דבר, המילה דוגמה, לא, אני אומר עוד דבר, המטרה פה של הטקסט הייתה להראות לך שיש הרבה אופציות. אז שעורך את המילה לדוגמה, בעצם אני אגיד לך, זה רק דוגמה אחת. שים לב שהמילה דוגמה, מה זה דוגמה? מאיפה אתה מביא דוגמה? דוגמה זה פוטנציאל. יש פוטנציאל אינסופי, מתוך הפוטנציאל האינסופי, אתה לוקח את אחד הפוטנציאלים ואתה אומר, הנה זאת הדוגמה. אז אומר מישהו, זה רק דוגמה, זה לא משהו שקרה, זה רק דוגמה. עכשיו, אם זה רק דוגמה, אתה אומר, אתה יכול להיות שיש עוד אופציות. זה מה, רגי עכשיו? נו. כאילו, מסך כלל, כלל, מהצורה, עושים צורה. כאילו, הדוגמה הזה זה צורה. מכלל הצורות. מה זאת אומרת? המילה דוגמה? כן, כאילו, פתאום נראה לי כזה בראש, כאילו, נגיד, אם יש לך את הצורה האולטימטיבית, ואז פתאום אתה לוקח ועושה דוגמה, צורה, כמו שאלוהים גורא את עצמו. דוגמה זה צמצום, נכון? עכשיו שימו לב למשהו מעניין, נניח שכל אחד מהאנשים פה במשך היום יומיים הקרובים, שים לב למילה דוגמה, איפה אתה שומע אותה ומה המשמעות שלה עבורך. אתה מדבר עם מישהו, איפה אמרת את המילה דוגמה? תסתכלו, לא, ברור שאתה משתמש, המילה דוגמה משתמשים בה הרבה. אני רגע אבל רוצה לחדד לכם את הדבר, תראו, נעבור עוד שיטה על זה וזה וזה. טוב, לא משנה, מי שהבין ממנו. בסדר, הלאה. לדוגמה, נניח שיש לאדם ספק האם לעשות דבר כלשהו. כגון לדוגמה, האם לחסוך או לבזבז כסף. אוקיי, כגון לדוגמה, נניח שיש לאדם, מה זה נניח שיש לאדם? מה זאת אומרת נניח שיש לאדם? לכאורה, כתוב את זה, כאשר יש לאדם ספק האם לעשות דבר כלשהו. לא, נניח זה כאילו, אנחנו כאילו חודר את מנגנוני ההגנה של הבן אדם. אתה כאילו אומר, נניח, עזוב, בוא, לך איתי, נניח, בוא אני אספר לך סיפור, נניח, אני חוזר את המנגנון ההגנה שלו, ואני לוקח אותו איתי למה שאני רוצה, ואז יכול להיות שהוא ישכח, כאילו, את ההתנגדות, כאילו, הוא מחליש לעצמו את ההגנה. מה אתה אמרת, אתה? אני אומר שאתה מציג, ברגע שאתה אומר, נניח, אתה מציג משהו בפני הקורא, אבל אתה מסגנן את זה בצורה כזו שאתה לא מחייב אותו, כאילו אתה לא בא ותאמר, אתה פתאום משאיר כאן איזשהו פתח. בדיוק, זה בשביל לחסוך. זה בשביל לחסוך את הוויכוח. אין לו, כאשר יש לאדם ספק, לא, לא, אין לאדם ספק. עכשיו, בוא לא נתווכח על זה, בוא נניח שיש לזה ספק. אוקיי. הדוגמה מכניסה את המשפט נניח פה גם כן, לא? לא בהכרח. היה יכול להיות כתוב ככה לדוגמה, כאשר ככה וככה, אז ככה וככה. אבל זה גם דוגמה. אני מסכים איתך שאתה אומר, המילה נניח זה כאילו דוגמה על דוגמה, נניח ש... זאת אומרת, הוא אומר גם המילה נניח זה כאילו לדוגמה, נניח, אני מסכים, אבל אני אומר עוד דבר, המילה נניח זה כאילו... יפה. נכון. אהבתי. כי לדוגמה, כי תראו בתכלס, שימו לב בתכלס, יש פה כפילות, כי לדוגמה, נניח ש... למה צריך פעמיים? יכולת להגיד, נגיד, לדוגמה שיש לאדם ספק האם, או נניח שיש לאדם ספק האם, מה זה לדוגמה, נניח ש... אתה יודע, אני שמח שאתה עושה את זה הרבה מאוד מעצים. כאילו, משמעות כפולות כאלה. אבל זה מעצים לך את תחושה של אופציות.
פה, להגיד, אם נגיד הייתי רוצה לקצר, הייתי אומר לך, כאשר יש לאדם ספק האם, אז ככה וככה. אבל אם אני רוצה להגיד לך שזו דוגמה אחת, מיני רבות, ואני רוצה שתפעיל את הדמיון שלך, אז אני אומר לך, לדוגמה, נניח, כאילו סוג של, תפעיל את הדמיון, שחרר את האופציות, יש פה הרבה אופציות, יש פה הרבה אפשרויות, אבל זה לדוגמה, נניח, כאילו... אדם, אבל אני כאילו בשביל... למרות שהנניח הוא פחות, לדוגמה, אז אני רק אדגים לך, אבל נניח זה כאילו, בוא תסכים איתי שיש אופציה כזאת. בשביל הטקסטים, אני חושב של לנתח את זה סבבה. אבל אם היית אומר, סתם דוגמא כדי פרקטי, יש מספר דוגמאות, יש אין סוף דוגמאות, לקחת, ומפה ניקח דוגמה אחת כדי להבין. יפה, אבל אם הייתי כותב את זה, היית אומר, למה הוא איזה עוד מדבר ארוך? אז אני את המסר הזה רציתי להעביר אותו באיזה... אבל הוא הייתי להיות חכם כדי להבין. לא, בתת מודע, אתה מבין הכל. אם מטרת הטקסט הזה הייתה להסביר לך, תקשיב, כל פעם שאני אתן לך דוגמה, זה רק אחד מיני רבות, הייתי כותב את זה בבירור, אבל המאמר הזה הוא ארוך, ואם כל פעם שאני רוצה להגיד משהו, אני אתחיל לכתוב משפט שלם מה אני רוצה להגיד, אז במקום מאמר של 3 עמודים, יצא 30 עמודים. לכן לוקחים את המשפט, ואומרים, בוא נדחוף אותו לתוך מילה. זה בדיוק התהליך ההפוך, זה במקום בוא ניקח את הרעיון, יש לנו את התהליך של בוא ניקח את הרעיון ונפרק אותו למילים, ויש את התהליך ארוך של בוא ניקח הרבה מילים ונדחוף אותם לתוך מילה אחת. בדרך כלל עושים בסיכומים בזה. אני יודע, אבל זה סוג של איזון כזה, אתה אומר, מתי אני רוצה לפתח את המשפט, מתי אני רוצה לצמצם אותו. פה זה בעצם, אני רוצה להגיד לו שזו דוגמה אחת מיני רבות, איך אני אגיד את זה? דוגמה נניח, אז אתה כאילו אומר, רגע, אתה כאילו חווה סוג של כמה דברים. ואז אני אומר לך, כגון, לדוגמה, לפעמיים אני כאילו נותן לך את הקף הדמיון, כגון, לדוגמה, אז רק... אתה עם כפין, בקיצור. לא, אבל אני... שימו לב לדבר, אני אומר עוד פעם. אם אתה רוצה להעביר מסר, ואתה אומר, אבל אני לא רוצה לכתוב את זה ארוך, אז אתה דוחף את זה במילים שהן כאילו מעבירות את המסר. לפעמים אתה מחליט להאריך את המשפט, לפעמים אתה אומר, לא, זו בוא מספיק, נוסיף את זה במילה אחת. אוקיי, נניח שיש אדם ספק האם לעשות דבר כלשהו. כגון לדוגמה, האם לחסוך כסף או לבזבז כסף. שימו לב שפה היה אפשר לכתוב האם לחסוך כסף או לבזבז אותו. אני פה עוד דבר מה שאני רואה. אתה מתחיל ככה, כמו שאמרת לדוגמה נניח, שזה המשך של הדוגמה, לאדם יש ספק האם לעשות דבר כלשהו, ובתוך כך יש לנו עוד ריבוי של אופציות. שימו לב. ואז כאילו, עשית כאילו מופשט והלכת לדוגמה. זאת אומרת, לאדם ספק האם לעשות דבר כלשהו, נכון, ואז הלכת כגון לדוגמה, צמצמת. אמת. אני אסביר, יש רעיון כללי. ועל הרעיון הכללי אנחנו אומרים כגון לדוגמה. שזה אומר, נתנו דוגמה, כגון לדוגמה. תראו, מה המאמר הזה אומר? אני אסביר לך איך לשכנע אנשים. אוקיי, לדוגמה. יש לך הרבה דוגמאות, אבל בוא נניח שיש שם ספק. מה שיכולתי לתת לך דוגמה על מקרים אחרים. ובתוך הצמצום של שיש לבנם ספק, בתוך זה נצמצם עוד צמצום שיש לו ספק אם לבזבז או לחסוך. וזה צמצום על צמצום. יש פה שאלה. רגע, זה יפה, זה נכון. זאת אומרת, יש, תראה, אני אלמד אותך איך לשכנע אנשים. לדוגמה, אם מישהו לא רוצה לעשות משהו, איך לשכנע אותו. אם מישהו רוצה לעשות משהו ואתה רוצה שהוא שנה דעתו. אם מישהו, אתה רוצה להתקבל לעבודה, אם אתה רוצה לקנות. אבל אני אומר לך, או אם יש למישהו ספק. זאת אומרת, זה רק דוגמה אחת מיני רבות. ובתוך הדוגמה של הספק, עכשיו אני אומר לך, כגון לדוגמה, כי שימו לב, יש פה משהו מעניין, לכאורה, היה אפשר להגיד את זה ככה. נניח שיש לך מהם ספק, האם לעשות דבר כלשהו, האם לחסוך כסף או לבזבז כסף, תגיד, רגע, מה, זאת הדוגמה היחידה של ספק? לא, לא. זה דוגמה של ספק, ובתוך הספק זה דוגמה של, זה רק דוגמה של ספק. זה כאילו, אתה מבין? כי אם היו אומרים לך, אם נגיד הייתי מוריד את המילים כגון לדוגמה האם לחסוך, אז היית מבין שכאילו לדוגמה, אני עכשיו היה מספק האם לעשות דבר כל, האם יש למה מספק לעשות דבר כל שהוא האם לחסוך או לבזבז כסף, היית אומר, אוקיי, ומה עם ספקות אחרים? אומר לך, לא, זה רק דוגמה של ספק. זה כאילו, כאילו כמו יש לנו מקיף, יש לנו מקיף, יש לנו צמצום, ואנחנו מצמצמים את זה עוד צמצום. ושימו לב גם שבשניהם יש לנו שתי מילים. לדוגמה נניח, וכגון לדוגמה. לפעמיים, כי לכאורה אפשר להגיד כגון האם לחסוך. למה כתוב כגון לדוגמה האם לחסוך? כדי להסביר לך זה רק דוגמה. יש כאלה עוד מיליון. אוקיי, לכן יש את התוספת של המילה כגון לדוגמה.
במובן של זה רק דוגמה, אל תחשוב שזה היחיד, יש עוד כאלה, או לדוגמה, נניח שככה וככה וככה. אבל אם אתה אומר שאתה... תשאי לב, לכן יש פעמיים את הריבוי, כי היה אפשר לכתוב רק לדוגמה, או רק כגון. אבל אם היה כתוב רק כגון האם, או רק לדוגמה האם, היית אומר, אוקיי, זה היחיד, אומר לך לא כגון לדוגמה, לא מסתבין, אוקיי, הוא גם בא להמחיש לי, אבל הוא גם בא להגיד לי שרק דוגמה אחת מני רבות. יש לי פה שאלה. מה הבנת לפני זה? מה הבנת? אתה הבנת? זה מה שהבנתי. בוא נעשה טריק יפה. בוא נשאל אותו מה הוא הבין. מה אתה הבנת? כגון לדוגמה, זה ממחיש לעשות לדוגמה. מה זאת אומרת? למה כתוב פעם אין גם כגון וגם לדוגמה? יש לך כמה שיותר שזה דוגמה. ולא? ולא... כדי שלא תלכת. ולא? כדי שלא יגידו לך אחר כך, למה זה לא... כאילו למה זה דוגמה? טוב, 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 טוב. הנה, זה דוגמה למישהו שבזמן שאנחנו ניסינו לפצח את הטקסט, הוא ניסה לפצח משהו אחר. וזה לא בהכרח רע עבורו כרגע. בסוף הוא יגלה שזה מאוד רע. טוב, תסתכלו פעם, נסביר עוד פעם. אני, היו לי שתי מטרות. אחד, להגיד לך, תקשיב, בוא לא נדבר בצורה וירטואלית, בוא נדבר בצורה ממשית. שתיים, הייתה לי מטרה להגיד לו, תקשיב, בוא, אני אתן לך דוגמה, אבל תמיד שיש עוד הרבה כאלה. אז איך אני מעביר לו שני מסרים, גם זה לא רק וירטואלי, זה ממשי, אבל גם הממשי הזה הוא אחד מיני רבות. אתה יודע, שאמרים לו את זה פעמיים, כגון לדוגמה. או לדוגמה נניח. זאת אומרת, בגלל שחזרת שלוש פעמים פה על הדוגמה. ארבע פעמים. כי עכשיו... לדוגמה, נניח, כגון לדוגמה. כגון? לדוגמה, נכון. אבל שים לב שעל הצמצום הראשון חזרנו בשתי מילים, לדוגמה ונניח, על ה... בצמצום השני גם חזרנו פעמיים. עוד חמש פעמים, גם האופו לא נותן את הקטע הזה. לא, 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 זה עצמו הספק. האם לחסוך או לבזבז זה כבר אותו ספק. זה מקרה אחד. האם לחסוך או לבזבז זה מקרה אחד. עכשיו השאלה שלי פה... רגע, מה הבנת? תסביר את זה, תסביר את זה, זה מעניין. אפילו אני לא יודעת שהתכוונתי לזה. סתם, סתם. לא, אני פה פשוט נראה לי, אני רוצה כאילו להבין משהו אחד. אם אתה אומר שאתה כאילו מדבר לתת מודע, נכון? שמה, הטקסט מדבר לתת מודע? כן, אוקיי. יפה. אז מה? לא, למודע ולתת מודע. בסדר, אבל לדוגמה, כשאתה אומר פעם אחת, אתה לא אמור להבין שדוגמה זה אחת מיני רבות? לא תמיד, לפעמים אתה אומר... למה כאילו חזרת כאילו... זה כאילו השרשת בבן אדם, זה כמו יש דשא, והלכת ארבע פעמים... לא, אני אסביר לך, אני אסביר לך, אני אסביר לך, אני אסביר לך. אתה אומר למישהי, אני אוהב אותך, ואז נתחתן. נניח, אתה לא אומר לה, ואז לדוגמה נתחתן. כאילו, כי אני אוהב אותך, ואז נתחתן. יש רק אופציה אחת. זאת אומרת, זה לא דוגמה מה יקרה אם אני אוהב אותך. הכוונה היא כזאת, תסתכל טוב טוב. נגיד, אומר למישהי, אני אוהב אותך, ואז נתחתן. נניח, עכשיו, השאלה היא, מה במוח של השומע הוא הבין? האם הוא הבין שאתה הפכת לו את זה במופשט? לממשי, או שהוא גם מבין שזה רק אופציה, שהממשי הוא רק אופציה אחת של כמה. יש פה שתי מטרות. כשמישהו אתה אומר לו, תקשיב, לדוגמה, אז הוא אומר, אוקיי, הוא רק רצה לדבר איתי מאבסטרקטי לממשי. אבל אתה רוצה להגיד לו עוד דבר, תקשיב, לא רק שאני לוקח אותך ממופשט לממשי, אני גם רוצה להעביר לך עוד מסר נוסף, שאתה יודע שרק אופציה אחת מתוך הרבה אופציות. אתה מבין דבר אמרתי. אני אנסה לחזור. אתה לוקח אותו מדבר אבסטרקטי, מופשט, כן. לדבר ממשי, נכון. ובדבר הממשי זה גם כדוגמה, שיש עוד אפשרויות. יפה, יפה, יפה. אז אם תגיד לו רק את המילה דוגמה, אז הוא יכול לבד להגיד, אוקיי, הוא העביר אותי לממשי, ותוך הממשי יש הרבה אופציות. אבל אני רוצה שהוא פעמיים יחשוב, אחרי שהוא כבר מבין שזה דוגמה, הוא יבין שזה כאילו דוגמה על דוגמה. זאת אומרת, זה דוגמה במובן של ממשי, ועכשיו אני אתן לך דוגמה למשהו ממשי, במובן שיש עוד הרבה דוגמאות כאלה. אתה הבנת? כן. מה אתה הבנת? מה אתה הבנת? כשאתה מעביר אותו מהמפשט לממשי, בגלל זה שאתה אומר לו לדוגמה, אתה רוצה שעדיין בממשי הוא יבין שיש עוד דוגמאות בזה, אז אתה מוסיף לו עוד כגון לדוגמה. אתה נותן לו עוד דוגמה בתוך עוד הרבה. עוד מילת אופציה. כאילו מילה של אופציונלי, אחרי שכבר אמרנו בהסדר, אז בדוגמה הראשונה, שאמרת את המילה לדוגמה, הוא בעצם במוח שלו, הוא אמר, אוקיי, מהאבסטרקטי, אנחנו הולכים למשהו ממשי. אבל גם רצינו שהוא לא יעצור פה, רצינו שהוא יבין שזה רק אופציה אחת מני רבות, ואומרים לו, נניח, זה רק נניח, אבל אולי יש עוד דברים.
ואת התהליך הספציפי הזה נעשה פעמיים, גם ב... לדוגמה נניח, וגם ב... כגון לדוגמה. הדוגמה הראשונה והדוגמה השנייה זה שתי מילים נפרד... זה שתי מילים, אבל במטרות אחרות. עוד פעם? הדוגמה הראשונה היא באה להסביר שיש דוגמה. והדוגמה השנייה היא באה להסביר שיש הרבה דוגמאות אחרות. באמת. הלאה, אתה. אני, זה כמו שאתה בא למישהו, אתה אומר לו, מה אתה רוצה לשתות, כוס קפה או כוס תה? קפה או תה, אז הוא מוכר בין שתי דוגמאות. אז אתה פה, אם אתה מסתכל על זה בצורה יותר עמוקה, יותר חדה, אתה נתת לו דוגמה, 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 דוגמה. עכשיו, אתה הכנסת אותו שהוא התעסק בדוגמאות. זאת אומרת, אם הבנת למה אני מתכוון. זאת אומרת... אתה מתכוון מה זה, תהליך של צמצום. שאתה מצמצם את המוח לצורה... לא, עכשיו אתה הכנסת אותו, כאילו הכנסת אותו להתעסק בדוגמאות. נכון. זאת אומרת, עכשיו, המוח כאילו הוא בוחר בין שתי דברים. אז כאילו... אבל פה יש רק... הוא יש רק אופציה אחת בעיקרון. הוא לא יצא מהקו הזה, הכנסת אותו לסרט שלך. אני מבין מה אתה אומר, אבל פה זה שונה קצת. אוקיי. הלאה, ונניח שברצונך לשכנע את האדם לחסוך את הכסף. שימו לב. קודם כל, מה כתוב פה? יודעים מה? בואו רגע אחד ננסה להבין מה כתוב פה, קודם כל ברמה הרעיונית. אז מה כתוב פה בגדול? כתוב ככה, אם אני חוזר לפסקה הראשונה, כתוב ככה. נסביר איך לשתול מחשבות. והדרך לכך היא על זה שתנצל את נקודת התורפה שלו ותיצור אצלו הקבלה שגויה ואנלוגיה שגויה בין מושגים שהוא בטוח לבין מושגים שהוא לא בטוח וצריך לקבל החלטה. זאת אומרת, יש במוח של הבן אדם איזה משהו ותיצור לו הקבלה שגויה בין דברים שהוא בטוח לבין דברים שהוא לא בטוח. אוקיי, עכשיו יש את הדוגמה, עכשיו יש את הדוגמה. אז מה כתוב ככה? נניח שברצונך לשכנע את הבן אדם לחסוך את הכסף. עכשיו, הדרך הרגילה לעשות זאת, על ידי שמנהלים בן אדם דו-שיח רגיל, שבו מנסים להסביר לו כמה זה טוב לחסוך כסף וכמה זה רע לבזבז כסף וכו'. אוקיי, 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 בוא נעצור פה, בוא נעצור פה. בוא נעצור פה, רגע, חכה, בוא נעצור פה קודם כל, בוא ננסה להבין את המילים האלה. בוא ננסה להבין מה כתוב פה. ונניח שברצונך לשכנע את האדם לחסוך את הכסף. מה זאת אומרת ונניח? כוונה, זה לא מחויב, זה רק אפשרי. כאילו, אל תתחיל להתווכח איתי, לא, אבל אני רוצה שיבזבז. כאילו, אני בא להגיד לו, זה לא דיון פילוסופי עכשיו, האם זה טוב לבזבז או טוב לחסוך. נניח שאתה רוצה לשכנע אותו, לחסוך את הכסף. עכשיו, הדרך הרגילה לעשות זאת היא על ידי זה שמנהלים עם האדם דו-שיח רגיל. הפירוש המילה שמנהלים. אני עשית באיזשהו כאילו משהו לפני זה. הדרך הרגילה, אתה כאילו הכנסת אותו בדיבור, יש דרך רגילה. נכון. כאילו כבר הכנסת אותו למה שנקרא, למלכודת, מה שנקרא. מה שאתה אומר לו, זה דרך רגילה, אתה כאילו זה דרך מיוחדת. כן, יש דרך שכולם... אתה מתוחכם, סתם. לא, בסדר, זה ברור אבל, כי במשפט הבא כתוב, יש רמת תחכום עמוקה יותר. יש הדרך הרגילה, יש דרך עמוקה יותר. אבל שימו לב למשהו יפה. לא כתוב יש דרך אחת לעשות זאת, אבל יש דרך נוספת. זה לא דרך אחת מול דרך נוספת, הן לא שוות בערך. זה דרך רגילה מול דרך מתוחכמת. הבנת? זה לא, יש שתי אופציות מסדר חלבית ובשרית. יש אופציה כזאת, ויש את האופציה הטובה יותר של מה שאתה רוצה. אתה כאילו רוצה להוסיף ערך, נגיד שאתה רוצה למכור ללקוח, שיש לך שתי אופציות למכור לו, או איתום כזה, או איתום כזה. אז יש לך, ואתה רוצה שהוא יקנה את האופציה השנייה, השלישית. אז יש לך אפשרות אחת להגיד לו, תקשיב, יש שלוש דרכים, דרך אחת כזאת, דרך אחת כזאת, דרך אחת כזאת. ואז מה הוא יעשה? יבחר אחת מהם למה, כי כשאמרת לו יש שלוש דרכים, בעצם אמרת, הם כולם שוות ערך. אבל יש דרך נוספת, שאתה אומר לו, תקשיב, יש שלוש דרכים. הדרך הרגילה היא כזאת. אבל הדרך המיוחדת היא כזאת. עכשיו בעצם הוספת תיאור, כאילו בעצם אמרת לו, תקשיב, אני רומז לך, תקשיב, בשביל שאתה נבחר את האופציה הזאת. כן, אני עושה את זה בדרך אחרת. עושה את זה בדרך אחרת. נתנו דוגמה, נתנו דוגמה. אוקיי, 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 אוקיי. זאת אומרת, מה זה בעצם אומר פרקטית? זה אומר שאם אתה מציג למישהו כמה אופציות, ואתה רוצה שהוא יבחר באחת האופציות, אז... אל תציג את האופציות האלה כשוות ערך. את האופציה שאתה מעדיף שהוא יבחר, תיתן לה איזו הגדרה נוספת, משמעות נוספת, משהו נוסף. תתן דגש. אתה רוצה לתת דוגמה? אתה רוצה לתת דוגמה?
אוקיי, תן אתה דוגמה. תביא דוגמה, נגיד שאתה רוצה, יש למישהו כמה אופציות, ואתה רוצה לתת לו תחושה שאחת האופציות יותר טובה. קודם נתן את זה בזה, עכשיו אני אתן את זה בעוד דוגמה. כן, לא, אתה תכף תצא, אתה תראה, מה, אני כל שנייה אני אומר למישהו, תגידי לי, את רוצה את זה או את זה? לא, זה לא בעיה, תדומה, מה? תן את הדוגמה. אין מה, אתה בא לי לחבר, אומר לו, בוא נלך לאלת או לטבריה, אבל בטבריה יש פסטיבל... לא עושים את זה ככה, זה ברור, אבל זה שקוף מדי. אני רוצה שבעצם הצורה שהצגת את האופציות, בתוך איך שהגדרת את האופציה, בזה עצמו כבר רמזת לו מה לבחור. אפשר לשאול כמו כולם לטבריה, אבל יש את אילת שאליה אנחנו לבד. לפסטיבל באילת. רגע, תקשיב רגע, אתה... מה היא אמרת? תקשיב, נכה לאופס. רגע, אבל שים לב למה על התחקור. אפשר לנסוע כמו כולם, אתה בעצם כאילו מוריד את הערך. דוגמה, אתה יכול להגיד מישהו, תגיד לי איפה אתה רוצה לנסוע, לטבריה או לאילת? בעצם אמרת להם שווה ערך. אתה יכול להגיד למישהו, תגיד, אתה רוצה לנסוע כמו כולם לטבריה או שאתה רוצה שניסע ספיישל לאילת? מה, אני רוצה כמו כולם או אני רוצה להיות ספיישל? לא שאתה אומר לו, ובאילת יש אירוע כזה וכזה, כי זה הוא מבין שאתה מנסה לשכנע אותו, זה שקוף מדי. אוקיי, אוקיי. אני רק אומר שבצורה, אתה רוצה לשמוע כמו כולם, תגיד לי, אתה רוצה לשמוע כמו שנה שעברה לטבריה, או שאתה רוצה שנעשה משהו חדש וניסע לאילת? אז יש שתי אופציות, יש שתי אופציות. כמו שנה שעברה, כאילו כבר היינו שם, או אתה רוצה משהו חדש. עוד דוגמה. עוד דוגמה. אבל אתה לא יודע למה היא צוחק, אבל לא משנה. אתה חושב שאני לא יודע, אתה כרגע חושב ש... לא, אני מזה שיתנו עוד כמה דוגמאות, זה מפתח לי את המוח פתאום. אני רואה עוד אופציה, פתאום. יאללה. אני לא יודע, אין לי, זה לא קופץ, אין לי כלום עכשיו בראש שלי. טוב, מתי הפעם האחרונה שרצית להגיד למישהו לבחור בין שתי אופציות ואתה רוצה שיבחר אופציה אחת יותר? כל דקה. אין דוגמה. לא יודע, זה לא נופל לי לראש. קצת את הדוגמה, יש לו דוגמה? אה? נו, מי יביא דוגמה? דוגמה זה. שמישהו שיש לו שתי אופציות ואתה רוצה שיבחר אופציה אחת יותר. מה? אתה רוצה לאכול סושי או שאתה רוצה לאכול סנק? לא, אבל זה לא דבר מה שאמרת. אבל כן, אבל... רגע, יפה, יפה, רגע, רגע, אבל תשים לב שכשאתה מציג את האופציות, איך אתה מציג אותן? כאופציות שוות? כרגע הצגתי את השבוע. נכון, נכון. לא, אבל פה לא הצגתי את השבוע. אתה רוצה לאכול סושי או שאתה רוצה לאכול סטייקים אצל איתן נומה? מה אני למדתי אותך קודם? לא אומרים אתה רוצה פעמיים על אותו דבר. נכון, למדתי אותך את זה? אני עדיין, יש לי זמן בין להבין לבין לדבר. נכון, לא אומרים אתה רוצה או אתה רוצה. זה תהליך עצמה. כשאתה אומר אתה רוצה... מה למה? למה? כי אתה שיחקת במה שזה לא יהיה, תוך כדי שהסברנו את זה. כאן זה יותר גרוע מהבית ספר, כאן לא חוזרים פעמיים. מצד שני יש לך וידאו. בצד שלישי, יש גם צד שלישי. שזה רוצה. בוידאו לא הייתה כלום. כן. רגע, בוידאו לא משנה. לא אתה רוצה או אתה רוצה, כי אז אמרת את המילה אתה רוצה. אפשר ללכת לאכול סטייק. טוב, אפשר ללכת לאכול סושי. זה משהו רעב עכשיו. יפה, או שאתה רוצה. או... טוב, טוב, אבל בוא נלך, בוא נניח שהן שוות. אז בוא נניח, אתה רוצה או אתה רוצה, בוא נבודד רגע אחד את זה. אותו דבר, רק תוסיף מילה. תראה, יש לנו שתי אופציות מה לעשות הערב. אופציה אחת היא... תן דוגמה. אופציה אחת, אתה ללכת לאכול סושי, אופציה שנייה. אופציה שנייה? אופציה שנייה היא ללכת לאכול אצל סטייקים. יפה, יפה. אוקיי, עכשיו איך אתה מציע... עכשיו, כרגע הצגת את זה כשתי אופציות שוות. איך אתה יכול באחת האופציות, בוא נגיד שאתה רוצה את הסושי דווקא. איך אתה מציג את זה, איך אתה מציג את האופציה ואתה כאילו מבליט אותה מעל פני השטח. זה כמו להגיד למישהו, תקשיב, יש למישהו שני דברים. תבחר אחד מהם. אוקיי. משהו כזה, אוקיי? זה שעושה כל המנטליסטים. בדיוק. בדיוק, בדיוק. הוא אומר לך, תבחר את הצורה הזאת, רק אתה לא סבב שאומר לך, תבחר את הצורה הזאת. אני אגיד לך, איך אני עושה את זה? לא. מה זה בא לי? לא, אבל זה שקוף. אני מעלה לו את האסוציאציות בראש. טוב, טוב, חברים. נו, יש למישהו פה דוגמה? או שאף אחד פה לא ניסה, אף אחד לשכנע מישהו במשהו. לא, אני משתגוע פתאום, אני רק חושב, אני נתקע. לא, אבל זה... שנייה. אתה מבין כאילו... מהבוקר דיברת עם מישהו חוץ ממנו? לא. בטלפון אני אומר. אוקיי, מהבוקר ניסית לשכנע מישהו במשהו? למה אמרת מישהו, תביא לי משהו? אני לא יודע איך לשכנע, למשל.
לאכול פיתה עם חומוס ופלאפל, או לאכול במקום שלוקחים סלטים ככה. באופן חופשי. באופן חופשי, וגם לא משדרים את זה. ואז אמרנו, את הפיתה וחומוס ופלאפל תמיד אוכלים, זה רגיל כזה. בוא נלך למיוחד שהולכים באופן חופשי את הסלטים. כי הוסיפו לך, כי שימו לב שאתם מציגים, עכשיו תראו, מה השכל של הדבר? השכל של הדבר, האם אתה מציג את זה כשווה ברמת הפוטנציאל, או שאחד אם אתה הופך אותו למחויב יותר. אם אתה אומר, אתה רוצה את זה או את זה, שניהם זה שווה, אחד, באחדות. אתה רוצה את זה, או במיוחד את זה, אחד במוקילו נהיה יותר ספיישל, אוקיי? אז מה שכתוב פה, יש את הדרך הרגילה, ויש את הרמת תחכום העמוקה יותר. אוקיי, הלאה. על ידי שמנהלים עם האדם דו-שיח רגיל. אם אתם תשימו לב למשהו מעניין, בפסקה הזאת כתוב ככה, את המילה מנהלים בגוף שלישי ברבים, אבל בפסקה הבאה כתוב, יש את הדרך שבה אתה, לא סתם ככה, כגון אתה, אתה לוקח, אתה עושה, וכאשר אתה, נניח שאתה, שימו לב, בכל הפסקאות הבאות כתוב בגוף ראשון. אתה, מנוחף, אתה כאילו. לעומת זאת, בפסקה שאני לא רוצה שהוא יעשה, אני אומר לו, מנהלים. אתה שמת לב? אני שמת לב, שים לב. אם אני רוצה שהוא לא יעשה את זה... כי עשית את זה כאילו אפשרי וזה מחויר. לא, שים לב, שים לב. אם אני לא רוצה שהוא יעשה את זה, אני אומר לו, מנהלים, אתה לא עושה את זה. אתה מרחיק את זה. כן, מרחיק, מקבל, מחויר ואפשרי. דבר נוסף שיש פה עוד מניפולציה, אם אתה אומר למישהו יש איך כולם עושים ויש איך אתה עושה, הוא מרגיש גם מיוחד. נכון. יש לו רצון לעשות את זה יותר טוב מכולם, שונה מכולם. יש איך מנהלים את זה ויש איך אתה עושה את זה. וואלה, מה אני עושה שונה מכולם? אבל, וזה דבר, תחקור מסוים, אבל דבר נוסף אומר, שימו לב שעל מה שאני לא רוצה שהוא יעשה, לא אומרים לו אתה עושה. נגיד שאתה לא רוצה שמישהו, נגיד שאתה אומר מישהו תקשיב, יש איך אתה עושה את זה, כרגע, ויש איך אתה יכול לעשות את זה, זה לא טוב. זה לא טוב, למה? כי כשאתה אומר לו, שימו לב מה לימדתי אתכם קודם, נגיד בשאלה. כשאתה אומר לו איך, למרות שאמרת את המילה איך, אבל אם הוא מחק את המילה איך, אז הוא עדיין שמע את המשפט של מה שאתה רוצה או לא רוצה שיקרה, נכון? למרות שזה משפט שאלה, נגיד אומר לו, איך אתה רוצה לאכול? ונגיד אם תוריד את המילה איך, נשאר אתה רוצה לאכול. Mm-hmm. ואז מה הוא שמע? הוא שמע, אתה רוצה, אני רציתי, איך רצית לאכול, או איך אתה רוצה לאכול, או איך אתה עדיף לאכול. זה משמעות שונות. ולמרות שזה שאלה, מה הסברתי קודם, למרות שזה שאלה, אף על פי כן המוח שומע את זה כבנפרד. Mm-hmm. אותו דבר גם פה. כשאתה אומר למישהו, יש איך אתה רגיל לעשות, ויש משהו יותר מתוחכם שאתה יכול לעשות, או שתעשה, זה פחות טוב. למה? כי בעצם נתת לגיטימציה, למה שאתה לא רוצה שהוא יעשה. אמרת לו, יש איך אתה עושה, ויש איך אתה תעשה. לא טוב. ויש איך אתה עשית, או יש איך אתה עשית עד עכשיו, ויש איך תתחיל לעשות לא טוב. למה? כי הדבקת לו בראש את האופציה הלא טובה אליו. כי כשהוא קרא את הטקסט, הוא היה צריך לחשוב שהוא עושה את זה. ואתה בעוד שנייה מנסה לשם להוציא אותו מזה, אז למה לך להגיד לו בוא שהוא עושה את זה? תן אתה. תסביר אתה. למה את רוצה להסביר? שוב פעם, אתה לא רוצה שהוא יזדהה עם משהו מסוים, אתה רוצה שהוא ירגיש יותר הזדהות עם משהו אחר. אז מראש, אתה לא מדבר עליו שאתה עושה את זה ככה וככה. אתה מדבר, יש אנשים שעושים ככה וככה, אתה מרחיק את זה ממנו, ככה הוא פחות יכול להזדהות עם זה. ואז שאתה מדבר על איך שאתה כן היית רוצה שהוא יפעל, אז כבר אתה כן נותן לו להזדהות עם זה, אתה כבר אומר, אתה. אתה הבנת אתה? ככה מכר. מה אתה הבנת? שאתה לא רוצה להזדהות, אני מתבלבל את זה, אני מול פרקום. בשפה שלך? לא יודע, לא נפל. לדוגמה, נניח שאתה אומר למישהי, יש איך כולם מתלבשות ויש איך את מתלבשת. או יש איך את התלבשת ויש איך תתלבשי. האומן פה. רק שהוא לא יודע שהוא עושה את זה. אתה הבנת את הדוגמה? כן, הבנתי, אני לא מתלבש... מה יש לך? אתה תקשיב רגע, נגיד שיש מישהי, נגיד שיש מישהי שמתלבשת איך? מה, גואל יפש? לא, תן דוגמה, נגיד היא לובשת בגדים, ואתה רוצה שיש סוג אחר של בגדים, נגיד, תן דוגמה. תחשוב עליה, שאת יודעת להתלבש הכי טוב. טוב, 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 אין לכם דוגמאות אתם, נו, יבשים אתם. אני נאבד מזה.
טוב, מה אני מנסה לומר, אני מנסה לומר, אם אתה רוצה להגיד למישהו לשנות את דעתו, ואתה אומר לו, תקשיב, יש איך ככה ויש איך ככה, שימו לב לכמה דברים. דבר ראשון על האופציה הראשונה, אמרנו אותה בדרך רגילה, מול דרך מתוחכמת. לא אמרנו זה שיש שתי אופציות, אחת ואחד, אלא יש את הרגילה מול המתוחכם. כבר אמרת לו, עדיף את המתוחכם. דבר שני גם, על הדרך שאתה לא רוצה שהוא יבחר, אתה מדבר במשהו רחוק. יש כאלה שעושים את זה. אמר לו, אתה היית עושה את זה עד אתמול, או עד עכשיו היית עושה ככה, או אתה רגיל לעשות ככה. לא אתה רגיל, כי אם אתה רגיל מישהו תקשיב, יש איך אתה רגיל, יש איך יותר מתוחכם, הוא אגיד לך, עזוב אותי, אני כבר רגיל לזה, מה זה? או שאתה אומר לו, או יותר גרוע, לא יותר גרוע. אני אגיד שאתה אומר למישהו, יש איך אתה רגיל, יש מה כדאי לך לעשות. מה זאת אומרת, מה שאני רגיל לעשות זה לא מספיק טוב? מה, זה לא מספיק מתוחכם? מה זה רגיל? מה זאת אומרת? אז כדי לא ליצור איתו קונפליקט, אתה אומר לו, תקשיב, יש איך אחרים עושים. אתה לא עשית את זה אף פעם בכלל, מי חשב שעשית כזה דבר? זה לא קשור אליך, אני אומר, יש כאלה שעושים את זה. אתה עושה משהו אחר בכלל. יש דוגמה? עוד דוגמה? לדוגמה, יש ילדים שלא מכינים שיעורי בית, אבל אתה מכין שיעורי בית. לא. לפעמים אתה לא מכין, אבל תכין, אלא לפעמים יש כאלה שלא מכינים ואתה מכין. הרעיון, המסר הוא כזה, שאם אתה רוצה, יש פה כמה טריקים. אחד, שדיברנו בלשון רבים. בלשון רבים. מול יחיד, אז אתה כאילו מרגיש מיוחד כזה. דבר שני, דיברנו בגוף שלישי על אחרים, ביחס אליך. דבר נוסף, הקטע של הרגיל מול התחכום. הלאה. הדרך הרגילה לעשות זה היא, אתה הבנת? אוקיי. הדרך הרגילה לעשות זאת היא על ידי זה שמנהלים עם האדם דו שיח רגיל. כשאתה אומר למישהו דו שיח רגיל, אתה כאילו סוג של מזלזל בזה. כאילו דו שיח רגיל, כאילו רגיל. מה, אבל שאתה לא רגיל? מה אתה מעדיף, לקנות הרכב הרגיל או הלא רגיל? לא רגיל. לא רגיל, ברור. מי רוצה את הרגיל? מה שיש יתרון. מי רוצה את הרגיל? נכון. אוקיי, שבו מנסים להסביר לו כמה זה טוב לחסוך כסף וכמה זה רע לבזבז כסף. שימו לב, לא כתוב שבו מסבירים, כתוב שבו מנסים להסביר. אם אני אומר למישהו שבו אתה מנסה, תראו איזה יופי זה, תראו איזה יופי. חכו, אני רק רוצה להיות בטוח שמה שאני אגיד לכם זה נכון. תראו משהו יפה. תסתכלו, תראו משהו מעניין. פה כתוב את המילה מנסים, שבו מנסים להסביר לו כמה זה טוב לחסוך כסף וכמה זה רע לבזבז כסף, אבל הפסקה הבאה ואחד אחריה לא כתוב את המילה מנסים, לא כתוב לנסות, כתוב אתה לא סתם משכנע אותו, אתה לא סתם אומר לו, אתה לא סתם גורם לו, לא כתוב אתה לא סתם מנסה לשכנע אותו. שים לב, פה זה מנסים להסביר לו. שמה זה אתה משכנע אותו. אני בעצם ניסיתי לרמוז רמז, תקשיב, הם רק מנסים. אתה תצליח. הם מנסים. אתה תצליח. אצלם זה אפשרי. זה מסתרים שלך, אתה גם משכנע. אצלם. מה יש לך, אתה... תקשיב, רגע. אני מסביר מסר מסוים, שימו לב. אם אני רוצה להגיד לו, הם עושים ככה, ואתה עושה יותר מתוחכם ככה. חלש. הם מנסים להצליח, ואתה מצליח. כשאתה אומר למישהו, על מישהו אחר, הם מנסים להסביר לו, מה אתה בעצם מעביר לו מסר סמוי? הם רק מנסים, לא בטוח שהם הצליחו. מה הבנת? זאת אומרת שאם אתה... מה שהסברת עכשיו? תסביר אותך. הם מנסים, הם מסבירים לו, אין זה, אתה נותן לו להביא שאתה... יכול. לא כתוב ככה, יש את הדרך הרגילה שבה מנהלים בבן אדם זו שיח ומסבירים לו כמה זה טוב. לא, כי אני רציתי לרמוז לך שזה גם לא עובד בדרך כלל. אז כאיך אני אגיד לך, תקשיב, זה בדרך כלל לא עובד, אבל ככה מנסים להסביר לו. אתה מוכר לו הצלחה. אתה תפסיק איך סתם תתמקד בטקסט עכשיו, לא במה שרץ לך בראש מחשבות וזה, תתמקד בטקסט. תקשיב. אם אני רוצה להגיד לך שאם הם מנסים ולא מצליחים, ואתה תעשה ותצליח, אז על הם לא אומרים על ידי שמנהלים עם האדם דו שיח רגיל ומסבירים לו. זה לא טוב, אומרים ומנסים להסביר לו.
כי אם אתה אומר הם מנסים, בעצם רמז את הרמז במילה מנסים, שיש לא מצליחים. יפה. עכשיו שים לב עוד דבר, שהם מנסים להסביר לו. שימו לב לעוד דבר, אם הכתוב מסבירים לו, זה בעצם אומר שהם הצליחו אולי להסביר לו, הם מסבירים לו. וכאילו הם גרמו לכך לקרות. זאת אומרת, הם מנסים להסביר לו, יכול להיות שהם גם לא הצליחו להסביר לו אפילו. המנסים זה כאילו מילת מינוס. ושימו לב עוד דבר מתוחכם. שימו לב עוד דבר מתוחכם. שימו לב. תקראו את המשפט הבא. יש כאן רמת תחכום עמוקה שבו אתה לא סתם משכנע אותו, אלא 1, 2, 3. אבל שימו לב משהו מעניין, תראו. לא כתוב... רגע, שימו לב משהו מעניין, לא כתוב... עכשיו, הדרך הרגילה לעשות זאת, היא על ידי שמלדים בינם בשיח הגיל, שבו מנסים לשכנע אותו כמה זה טוב לחסוך. לא כתוב מנסים לשכנע אותו, כתוב מנסים להסביר לו כמה זה טוב. מה ההבדל? כי בעצם רציתי שתבין שהם לא מצליחים לשכנע אותו בכלל, הם רק מנסים להסביר לו. אם לשכנע אותו אין קשר בכלל, הם רק מנסים להסביר לו את זה. בגלל זה נותנים לו דוגמאות, זה הכוונה? בגלל זה נותנים לו דוגמאות ודוגמאות כאילו? אני אסביר את זה עוד פעם. אתה הבנת אתה? מה אתה חושב שהבנת? אני חושב שהבנתי, נדמה לי שם. אם היה כתוב, אם היה כתוב ככה, הדרך הרגילה לעשות זאת, על ידי שמלדים בינם בשיח הגיל, שבה מנסים לשכנע אותו שזה ככה וככה. הכנסת את השכנוע כאן, כאילו שמלך בכלל מנסים לשכנע אותו. ופה אמרת, מנסים להסביר לו. בכלל זה לא נמצא בשלב... אתה כאילו חזרת פעמיים בדרך אחרת. למה לא? אתה מנסה לשכנע אותו, ואז אתה מנסה להסביר לו. לא, תעצור, תעצור. פה לא כתבת לשכנע, כתב להסביר לו. עוד לא הגעת לאופציה שלה לשכנע, איך עובד שכנוע? אתה קודם כל מסביר, אז הבן אדם ישתכנע. עכשיו אם הייתי אומר לך, הם מנסים לשכנע בדרך כזאת, ואתה תנסה לשכנע בדרך אחרת, זה כבר יש לזה יתרון. למה? רק שנייה, כי זה מנסים? לא, שנייה, שים לב שני משפטים. הם משכנעים בצורה כזאת, ואתה תשכנע בצורה אחרת, זה שווה ערך. שנייה, יש לו גרם. הם מנסים, בוא נשים משפט מול משפט. הם מנסים, סליחה, הם משכנעים ככה ואתה משכנע אחרת, שבערך. עכשיו, אם אני רוצה להחליש אותם, הם מנסים לשכנע ואתה תשכנע בצורה כזאת. במקום הם משכנעים ואתה משכנע, או הם, במקום זה, הם מנסים לשכנע ואתה משכנע. איפה מי יותר הצליח? איפה אתה חושב מי יותר הצליח? זה ששכנע, זה שניסה לשכנע. אבל פה היה עוד הורדת ערך. זה לא הם מנסים לשכנע ואתה תשכנע, זה הם מנסים להסביר ואתה משכנע. הם עוד נמצאים בלהסביר, אתה כבר בלשכנע. כן, הבנת? יש גם משהו. שים לב עוד פעם, הם, קודם כל דיברנו ברבים עליהם, זה בשביל ההפרדה, אבל ככה, יש הם משכנעים ככה ואתה משכנע ככה. אם אני רוצה להוריד אותם, הם מנסים לשכנע כאופציה, לא כמחויב, כאפשרי. שימו לב, מנסים זה אופציונלי, זה נקרא אפשרי. משכנעים זה מחויב. הם מנסים לשכנע, בעצם לקחתי את השכנוע, הפכתי אותו לאפשרי. ואז רציתי, ואתה, לעומת זאת, תשכנע. אתה לא סתם משכנע אותו, אתה משכנע כבר. עכשיו, אבל רציתי להחליש אותם עוד יותר, לא רק מנסים לשכנע, ואז תגיד, טוב, אבל אולי הם מצליחים. לא, הם מנסים להסביר לו, הם עוד בשלב הלהסביר בכלל, הם עוד לא הגיעו לשלב השכנוע. לשכנע, ופה להסביר. אחר כך, כאילו, השתמשת פעמיים בהפרדה, לשכנע, ולהסביר. מה זאת אומרת? אמרת לשכנע, נכון? הם מנסים לשכנע. לא, אמרתי הם מנסים להסביר. ששורה לפני המנסים להסביר, אתה כותב שרצונך לשכנע את האדם. זאת אומרת, הרצון שלך, כפי שהגדרת אותו, לא, כפי שהגדרת אותו, זה לשכנע. ופה אתה בכלל בא ותאמר, פה אתה, בלמסות להסביר, אתה בכלל לא בכיוון של מה שאתה רוצה לעשות. הוא מחדד עוד דבר. מה הוא מחדד? הוא אומר, כתוב ככה. בכלל בכיוון. הוא מחדד עוד דבר. הוא אומר, תראו, במשפט הקודם כתוב, ברצונך לשכנע. וזה גם ה... אז מה מבחן התוצאה? בפסקה לפני כן, כאילו, זו הייתה הגדרה של המטרה של כל הסיפור. מה הייתה המטרה? המטרה היא לשכנע, אבל הם מנסים להסביר. כי הלהסביר הוא לפני השכנוע. יש את השלב שבו אתה מסביר, ויש את השלב שבו אתה משכנע.
אתה מסביר לו למה ככה וככה, ואז אתה משכנע אותו שככה וככה, אוקיי? אז אמרנו, נניח שברצונך לשכנע, למרות שאם תשימו לב לעוד משהו מעניין, כי זה עובד ככה. נניח שברצונך לשכנע, מה זה ברצונך לשכנע? זה מדבר אליך, בנוכח. ואחר כך פתאום עברנו למנהלים, בגוף שלישי. ואחר כך, לא, אני רגע חוזר לנושא אחר רגע, על הקטע של הרבים והיחיד, תסתכלו. הרי איך מתחיל המשפט? נניח שברצונך לשכנע, ברצונך, אז על מישהו שעומד פה, נניח שברצונך לשכנע, אז מה היה הגיון להמשיך? נניח שברצונך לשכנע, אז יש את הדרך הרגילה שאתה עושה, ויש את הדרך יותר מתוחכמת. אבל שים לב איך אתכם משפט, נניח שברצונך לשכנע עליך, ואז עברנו למנהלים, מישהו אחר, אבל אתה עושה ככה. כאילו, אתה רוצה לשכנע, הם עושים את זה ככה, ואתה עושה את זה ככה. זה לא, אתה רוצה לשכנע, אתה עושה את זה ככה, ועכשיו תעשה את זה ככה, לא, לא. אתה רוצה לשכנע, זה עליך מדובר. הם עושים את זה ככה, ואתה עושה את זה אחרת. זה היה רק להראות את החידוד, איך עברנו מהם ברצונך, לבין מנהלים בגוף שלישי, אוקיי? עכשיו, מה זה אומר לגביך? שאם אתה מדבר עם מישהו, תשים לב, אתה אומר לו, אתה רגיל או רגילים, או הורגלת, או הרגילו אותך, או התרגלת, או עכשיו אתה רגיל. עכשיו שימו לב למשהו נוסף. אמרנו ככה, נניח שברצונך לשכנע, אז לא כתוב יש כאלה שמנסים לשכנע. כי בתהליך שכנוע, אני מסביר אבל, בתהליך שכנוע זה עובד ככה. יש את השלב שבו אתה מסביר לבן אדם, אחרי שהסברת לו למה זה ככה ולא ככה, אתה אומר לו, טוב, עכשיו אני רוצה לשכנע אותך, כאילו השכנוע הוא יותר סגירה, השכנוע הוא יותר מחויב. המטרה היא לשכנע. אני לא רציתי שלבן אדם שקורא את הטקסט יהיה במוח שהם משכנעים. אם אתה אומר לו, הם מנסים לשכנע, מה אתה בעצם מעביר לו מסר? אם אתה אומר, מנסים, פירושו חלק מצליחים. אתה אומר לו, הם מנסים להסביר. זאת אומרת, יכול להיות שם עוד ייכשלו בשלב ההסבר. לשכנע בכלל לא קשור. יש כאלה שמנסים להסביר, תגיד מה הבנת אתה. אתה אמרת, יש כאילו, שאמרת, יש כאלה שמנסים לשכנע. לשכנע, יש אפשרות שכן תשכנע ולא תשכנע. אבל אם אתה אומר לו, אני הולך להסביר, להסביר אין פה בכלל עניין של שכנוע, זה רק התחלה. רק הולך לדבר, כמה כוונה. ואז אתה, המשפט השני, כי אני כבר לא יודע איפה אתה פה בטקסט, אתה הולך כאילו לתת לו פתרון. פירקת וסגרת לאיזשהו מקום. אז שימו לב להבדלים עוד פעם. אחד, זה ככה. הם משכנעים ככה, ואתה משכנע אחרת. ככה, שנייה, שבא. רגע, חכו, חכו. הם משכנעים ככה. בוא נלך עוד אחד אחורה. אתה רגיל ככה, אתה רגיל לשכנע ככה, ועכשיו אתה תתרגל לשכנע אחרת. זה הכי שווה ערך. עכשיו, יש הם, איך אנחנו מחלישים את האופציה שלא רוצים? הם, לא אתה רגיל, הם רגילים ככה, הם רגילים לשכנע ככה, ואתה רגיל אחרת. עכשיו אנחנו רוצים להנמיך את זה עוד יותר. זה לא הם משכנעים ואתה משכנע, זה הם מנסים לשכנע ואתה משכנע. אנחנו רוצים להנמיך את זה עוד יותר, זה לא הם מנסים לשכנע, זה הם מנסים להסביר ואתה משכנע. יש לנו משחק טריבק, אתה יודע, לראות כמה אתה יכול להוריד, כמה אתה יכול להעלות. וזה משחק שמחויב ואפשרי. אתה, שימו לב, יש, אתה משכנע ככה, ועכשיו תשכנע ככה. עכשיו, אם אני רוצה את אתה משכנע להחליש, להפוך אותו לאפשרי ולא למחויב, אז מאתה משכנע הפכנו להם משכנעים, זה כבר יותר אפשרי לגבר, אה? במקום הם משכנעים להם מנסים לשכנע, זה כבר עוד יותר אפשרי ולא מחויב. במקום הם מנסים לשכנע, זה הם מנסים להסביר, אז זה עוד יותר יתרחק מהמטרה של השכנוע. זה הכל לבלים של מחויב ואפשרי. הכל מדרגות של מחויב ואפשרי. מה אתה אומר? דבר, תן לנו איזו תובנה. אני רוצה שיהיה פחות חשוב. תלוי בהקשר. תלוי בהקשר.